זה פשוט מאוד, מגיע לכם כסף. שמי מלכיאל, ואני צריך את העזרה שלכם בכדי לעזור לכם לקבל את הכספים שמגיעים לכם מחברות הביטוח. לא לחלוטין. אין לי שמץ. כן, יש לי חברת ביטוח שאני... הפנסיה שלי שם. לאחרונה כן, רק בגלל שעברתי למשרד שאמר לי איפה אני. לא. לא. אגרסיבי בשבילי. לא מקבל את כולם, לא מקבל את הדוח שנתי מכולם. במקרה, כן. כן. זה לא השתנה מאז שנולדתי, אז אני מניחה שזה מעודכן שם. והסטטוס שלך? כן. מתקשרים כל כמה זמן לוודא. מתקשרים לוודא? כל מיני, לראות אם דברים השתנו. לא היה לי מושג. לא. לא ידעתי. איך אני עושה את זה? אני אשמח לשמוע. נשמע משהו טוב. מגניב. גם מעניין. כן, אני יודעת, תמיד שווה לדעת ולבדוק אם יש משהו שצריכים להחזיר לי או כאלה ואחרים. כי אני לא יודעת איך השירותים האלה מתנהלים באמת, כאילו בפועל. בממוני, החזר כספי ביטוח.